סופר דבר מפחיד מאוד על רבי מאיר מפרי משלן. רבי מאיר מפרי משלן היה מלאך השם צבקות, היה קודש קודשים. מסופר רבי מאיר מפרי משלן שבאחד העיירות שהיו קרובים לעיר פרי משלן, איפה שהוא היה גר, היה מסעדה של אוכל. ביום אחד בעל המסעדה מגיע למסעדה שלו, יהודי לבוש בגדים קרועים, נכנס למסעדה. בעל המסעדה ראה יהודי עני, נתן לו לאכול. אחרי שהיהודי העני אכל, בא ללכת, אמר לו בעל המסעדה, ניתן לך קצת כסף, שיהיה לך בכיס צדקה. אמר העני, אני לא רוצה כסף. אמר לו בעל המסעדה, אתה עני, איזה עני לא רוצה כסף? כל עני רוצה כסף לפרנסה. מדוע אתה לא רוצה כסף? אמר אותו עני, אני לא עני, אני עשיר גדול. יש לי כסף, יש לי שדות, יש לי בניינים, יש לי עושר גדול. אמר לו, אתה לובש בגדים קרועים, אתה קפצן, איך אתה ככה אומר אליך, יש לך הרבה כסף? אמר אותו הקפצן, אותו עני, אני אספר לך סיפור. אני עשיר גדול שגר בעיר פלונית אלמונית. והיה לפני כמה שנים, לפני שנתיים, איזה אישה יתומה שהייתה עובדת אצלי בבית. ונגנב לי סכום גדול של כסף. הלכתי למשטרה ואמרתי, גנבו לי סכום גדול של כסף. השוטרים לקחו את אותה אישה והתחילו לחקור אותה. ואני הייתי בטוח שהיא גנבה את הכסף. הכל היה שהיא לקחה את הכסף, כל הסימנים, רק היא הייתה בבית, רק היא לקחה את הכסף. וסיפר אותו אדם ואמר, השוטרים לקחו אותה והיכו אותה מכות קשות שתודה באמת. והיא לא גנבה באמת, והיכו אותה מכות קשות עד שמתה מהמכות. אותו אדם ראה אחרי כמה שבועות שהכסף נמצא במקום אחר, והוא גרם שילדה יתומה תמות מן העולם. הוא עשה עוול גדול שאין כדוגמתו. מהר נסע לעיר פרי משלן, לרבי מאיר מפרי משלן שהיה קודש קודשים, היה מלאך השם צבקות. ואמר לרבי מאיר מפרי משלן, רבי, תראה מה קרה, תראה את האסון, מה שגרמתי בעוונות לאישה יתומה, נערה צעירה למות ממכות, מעלילה שהעללתי עליה. מה התקנה שלי? אמר לו רבי מאיר מפרי משלן, יש לך כמה סוגים של כפרה, או שתמות הרשע וזה הכפרה שלך ותזכה לעולם הבא, או שתחלה במחלה קשה ביותר ותסבול איסורים קשים, או שתלך 3 שנים בגלות. ומה זה גלות? אמר לו רבי מאיר מפרי משלן, גלות זה לעזוב את הבית עם הבגדים שעל הגוף שלך, מקום שאתה יושן לילה אחד, לא תישן שם לילה שני, אף פעם לא תיסע בסוס ועגלה, תלך ברגל, ואתה לא תבקש צדקה, רק אם יתנו לך, תבקש צדקה, זה גלות. אותו אדם חזר לביתו. אמר, אני לא אשים לב מה שאמר לי הרב. אחרי שבוע ימים התחיל לכאוב לו כל הגוף, התחיל לחלות במחלה קשה, כל הרופאים באו, שאלו, בדקו, הרופאים אמרו, אין תקנה למחלה שלו. מיד הוא שלח מכתב לרבי מאיר מפרי משלן ואמר לו, רבי, תתפלל עליי, אני רוצה להבריא ולבוא לדבר איתך. רבי מאיר מפרי משלן התפלל עליו, אותו אדם עברי. בא לרבי מאיר מפרי משלן ואמר לו, רבי, אני מוכן לתת חצי מכל הכסף של הצדקה. תתפלל עליי שהשם יסלח לי. אמר לו רבי מאיר מפרי משלן, התיקון שלך תצא לגלות. איך תצא לגלות? תשאיר לי פה בשולחן את כל הכסף שיש לך בכיס, ואת כל הבגדים ואת הכל, תשאיר על עצמך רק זוג בגדים אחד, ותצא לדרך 3 שנים. ובעוד 3 שנים תבוא אליי, ואז אני אברך אותך ותגמור את הגלות שלך. כך אמר לו רבי מאיר מפרי משלן. אותו אדם קיבל על עצמו את הגלות, יצא מהבית של רבי מאיר מפרי משלן, ללכת בגלות, לעשות תקנה למשהו, אליל עלילה לא נכונה, אליל עלילה על אישה מסכנה שמתה מהמכות שהגויים היכו אותה על שקר שהוא אמר. אותו אדם יצא והלך. והלך כך מעיר לעיר, הלך מעיר לעיר במשך 2 שנים. אחרי 2 שנים, הוא אומר לו, היום זה 2 שנים שעברו. היום אני בא למסעדה שלך
ונודע לי שרבי מאיר מפרי משלן נפטר. רבי מאיר מפרי משלן אמר לי לפני שיצאתי לגלות, שאחרי 3 שנים אני אבוא אליו, ועבר 2 שנים, ואיך עכשיו למי אני אלך שכל התיקון יהיה, כי הרב אמר בסוף שאני אבוא אליו. אותו אדם היה בצער, אמר לו אני הולך לשאול את האוהב ישראל מאפתא, האוהב ישראל מאפתא היה קודש קודשים, הולך לשאול אותו מה לעשות. האוהב ישראל מאפתא אמר לו, תלך לקבר של רבי מאיר מפרי משלן, ותאמר לו שאני אמרתי שה2 שנים של הגלות הסתיימו, ותגיד על הקבר שלו מחילה, ותחזור לבית שלך והשם יסלח לך. וכך עשה אותו אדם. האדם צריך לדעת, כל אבון, כל דיבור שאדם עשה, קלקל, דיבר לשון הרע, הזיק לאנשים, צייר אנשים, הוא לא ימות מהעולם עד שהוא ישלם אותו. הוא ישלם אותו בדרך כלשהי. לכן טוב לאדם, אם חס ושלום יש לו בחיים דברים לא טובים שהוא עשה, אם באים אליו איסורים, שיקבל אותם בשמחה ויאמר, זה כפרה על דברים אחרים לא טובים שעשיתי. אם הקדוש ברוך הוא נתן לך איסורים בחיים, זה כפרה על דברים קשים שעשית. פעם אנשים היו הולכים לגלות לחפר על עוונות. היום, מתי שבאים על האדם איסורים, האדם יקבל בשמחה ובאהבה את האיסורים שהקדוש ברוך הוא נותן לו, ולא חס ושלום יערער על איסורים שהקדוש ברוך הוא נותן לו, אלא יקבל באהבה ושמחה כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו.